All right, Fatso, out of the car. I'm gonna capture this. Come on! Give me your wallet. Don't you? Well, there goes the money for the lipo. See, the great thing about robbing a fat guy is it's an easy getaway, you know? They can't really chase you. It's actually doing him a favor. It's less money for him to buy food. Get your wallet. Come on. Come on, come on! That's a shame. זה על הזין שלי, הכל עובר לידי, ושום דבר לא אכפת לי, לא אכפת שהעולם ישרף, ואני בשנתי בכיף, והכל על הזין שלי, על הזין שלי, הכל עובר לידי, ושום דבר לא אכפת לי, לא אכפת שהעולם ישרף, ואני בשנתי בכיף, והכל על הזין שלי, מאבדת נתונים עכשיו. כשהיית בן 7, אנשים קפצו ראש ממגדלי התאומים בשידור חי. וזה היה דוחה, ומרגש, והגיוני. הורים הטביעו ילדים, ילדים דקרו הורים. אז בן 7 התמכרת לחדשות. אחר כך מיצית. כי מה כבר יאמם את הבן אדם בגיל 8? מישהו נכנס לחנות, דווקא נחמד מאוד, רגע כואב בחזה, פתאום נופל ומת בגיל 46, עם בית ואישה, ורגע אחד בחזה, ואישה אחת תישן לבד. מישהי נוסעת בטרם, דווקא יפה מאוד, לא מזמן קיבלה הצעה, היא חושבת שהיא תסכים, אוי כמה שהיא בכתה, כשהנהג את החולצה קרא לה. מה זה בדיוק קבצנות? בוא נפתח את זה. בא אליך מישהו מסכן מטונף שעצם המראה שלו מבאס אותך. אתה נותן לו שקל ובתמורה הוא יוצא לך מהפריים. אתה לא רואה אותו יותר. עיריית תל אביב יצאה עכשיו בקמפיין נגד ההומלסים, לא רוצים שהם ישנו ברחובות. מה הם עושים? מקצרים את כל הספסלים בעיר. הכל כרגיל, כלום לא קורה פה, כלום לא קורה פה, כלום לא עצוב, הכל כרגיל, כלום לא קורה פה, כלום לא קורה פה. הרבה כאבים בגוף והרבה כאבים בלב, הרבה בניינים יפים והרבה אומנות ותרבות, הרבה עולים מתים והרבה קירות מסדקים, ולי זה נראה פתרון ללכת איתך לישון הלילה. כלום לא עצוב, הכל כרגיל, כלום לא קורה פה, כלום לא קורה פה, כלום לא עצוב, הכל כרגיל, כלום לא קורה פה, כלום לא קורה פה, הכל שקט, הכל שקט. אנחנו פותחים בטרגדיה של אמש, נער בן 15. מאזור ירושלים התאבד אמש. החשד הוא שהרקע למעשה הוא התעללות ממושכת שסבל מחבריו בבית הספר. אף אחד לא ראה מה אני לא ילדים עושים. מאמינה להם. מה הוא? אני לא מאמינה להם. הגיעו לפה ילדים מכים על חטא שהם ראו, ואיך הם לא עשו עם זה. גם הם אשמים לא פחות. לא רק אלו שלא נגעו בו פיזית, לא רק אלו שקניתו אותו מילולית, גם אלו שישבו על הגדר ולא עצרו את זה.